היי, בתור מטפלת זוגית אני פוגשת זוגות שאחד רוצה והשני מרצה. והרוצה שורב את המרצה שהצד השלישי, שזה המטפל או המטפלת, יגידו כמה מרצה לא בסדר ולשנות אותו. ואז פה, כשהם יושבים פה בקליניקה, מולי אני מפוצצת להם את הבועה של לשנות אותו או אותה, ומגלה להם שכדי לעבור תהליך זוגי, כל אחד מהם צריך לקחת בחשבון שהטיפול זוגי זה לא לשנות, אלא להשתנות. ולקחת בחשבון שההתנהלות שהייתה פעם כבר לא באה בחשבון לשני הצדדים. וצריך לוותר ולשחרר את ההרגלים הישנים שהיו לטובת הרגלים חדשים שיבנו, שהם יבנו ביחד. וכל זה כדי שהזוגיות תמשיך להתממש בהרמוניה וכבוד אחד לשנייה. תעשו לייק אם אהבתם ונתראה בסרטונים הבאים. ביי.